היי, כאן דניאל מאתר הפסיכוסוף. בסדרת הפרקים הזאת אנחנו מדברים על פסיכדלים, חומרים משני תודעה, מרחיבי תודעה, מדחיקי תודעה, סמים והתועלת שיש בשימוש בהם. זה הסרטון הרביעי שלי, וכאן אני בעצם רוצה לשתף סתם בכל מיני הגיגים, מחשבות, דעות לא מבוססות בכלל, שיש לי בנושא הזה, מהחוויה האישית שלי, ונראה לי יעניינו אתכם לשמוע. ממליץ מאוד לשמוע את כל הסדרת פרקים הקודמת. 3 פרקים לפני הסרטון הזה, כי הכל כאן תכלס מתבסס אחד על גבי השני, ויכול להיות שלא תבינו אותי בדיוק אם תקשיבו רק לסרטון הזה ישר, כי בסוף הכל פה מתבסס על מה שכבר אמרתי בסרטונים הקודמים, והסברתי שם. אז בואו נתחיל. אני רוצה קודם כל לדבר על אסקפיזם. אני יודע שזה נושא לוהט, שהרבה מתנגדי סמים מדברים עליו בהקשר של שימוש בחומרים האלו, בתור בריחה מהמציאות. כדי כאילו לא להתמודד איתה. אז קודם כל אני חושב שזה לא נכון כשעובדים עם מינונים גבוהים של חומרים פסיכדליים, כי אז האפקט הוא הפוך, אתה נאלץ להתמודד עם המציאות ברמה הרבה יותר גבוהה מהיום שלך, כי ביום שלך אתה יכול להדחיק מלא דברים. אבל במינונים גבוהים הרבה תכנים שאתה מדחיק נורא בקלות ביום יום מתחילים לצוף ואתה נאלץ להתמודד איתם, אבל במינונים יותר נמוכים ועדינים יש איזה אפקט שהוא באמת נטו כיפי ומשחרר, והוא כן יכול להוביל לאסקפיזם. וזה מה שיש להגיד לכם לגבי כל האסקפיזם הזה. אז מה? אז פאקינג מה? אז עשיתי סם וברחתי איזה ערב אחד מהחיים הסרוטים האלה, so what? אני יותר חושש מאנשים שלא מסוגלים להפסיק להתמודד עם החיים האלה. מי אתם? וכמה אפשר לעשות תרגילי נשימה ומדיטציה עם נרות ריחניים בחדר? הרצון לאסקפיזם מהחיים הוא כל כך טבעי לנו. כל אחד והשיט שלו. יש את אלו עם הכדורגל, יש את אלו שריאליטי, נטפליקס, רשתות חברתיות, וכמובן, האסקפיזם האוניברסלי של כל בני האדם. לישון. תגידו, למה נראה לכם ששינה היא כל כך מרפאת ובריאה? ממה אנחנו צריכים לנוח כל יום 8 שעות? מהפאקינג חיים האלה, שעמוסים בריבים, אלימות, שקרים, שעמום, בטלה, חוסר אונים, חולי, מחויבויות נוראיות, אכזבות, שברון לב, ואנשים פסיכיים לגמרי. אז זה תזכורת ככה במקרה אם שכחתם למה אתם צריכים לישון כל יום. ואם לא תשנו אתם פאקינג תמותו. והגוף לא מת ממחסור בשינה, הגוף מת ממחסור באסקפיזם, כי הוא לא מסוגל להכיל כל כך הרבה בולשיט, בלי איזושהי הפסקה בין לבין. בקיצור, זה הכל עניין של איזון בעיניי. סמים זה ממש לא אמור להיות דבר שגרתי שעושים, ובגדול זה גם לא יכול להפוך לדבר כזה, אלא אם כן אין לכם חיים לברוח מהם מלכתחילה. ובמקרה הזה הבעיה שהתמכרתם לסם היא לא בגלל הסם, אלא בגלל שלא היה לכם משהו אחר לעשות מלכתחילה. אז זה התוכנית. קודם מוצאים התחייבויות ובולשיט להתמודד איתה, ואז עושים מזה אסקפיזם פעם ב. ככה זה יכול לעבוד באופן שלא מחרב לכם את החיים, אלא להפך, הוא עוזר לכם להתמודד איתם יותר טוב. עכשיו אני חייב לתת איזושהי תגובה לטיעון הכי קלאסי נגד פסיכדלים והערך של החוויות האלו, והוא שזה רק הזיה, זה לא אמיתי. מי שאומר את זה, או שהוא בא מנקודת מבט מטריאליסטית, והנקודת מבט הזאת יוצאת מנקודת הנחה שהמציאות שכרגע אנחנו חווים לא על סמים היא האמת, שזה חלק מהאפקט של אמיתיות שדיברתי עליו בסרטון הקודם. לכן כמובן כל מציאות שתהיה שונה מזאת היא פשוט הזיה ולכן לא אמיתית. זה פשוט הכל חלק מהנקודת מבט הזאת שמשליכה אמיתיות. או שיש כאלה שבאים דווקא מנקודת מבט רוחנית ויכולים להגיד דבר כזה, אבל זה נקודת מבט שהיא יותר שמרנית. בודהיזם שמרני נורא חושב ככה. גם יוגה. אז בזרמים האלה יותר רוחניים שמרניים יש נטייה לקרוא אמיתי רק למה שאתה חווה באופן מתמשך ולא זמני. ולכן כל חוויה זמנית שאתה חווה זה בעצם או הזיה או אסקפיזם, ואין לזה באמת איזשהו ערך של אמת. אבל יש משהו בסיסי ששתי הגישות האלו חייבות להבין. קודם כל, כל מצב תודעתי שאתה נמצא בו, כל נקודת מבט שאתה נמצא בה, כולל איזה שהן מולקולות שזזות לך בתוך המוח. במהלך היום, אפילו אם לא לקחת שום סמים, אפילו לא קפה, עדיין יש לך מולקולות כמו דופמין וסרוטונין ואוקסיטוצין שמרכיבות איזה קוקטייל
עם ריכוזים שונים במוח שלך שגורם לך לחוות את המציאות באופן הנוכחי שאתה חווה עם כל ההשלכות שלך עליה, כולל ההשלכה של זה שאתה חושב שזה אמיתי. הכמויות והיחסים בין המולקולות השונות משתנה כל הזמן, וככה גם המצב תודעה שלך. זאת אומרת שבאופן טבעי אין דבר כזה באמת מצב תודעה אחיד ומתמשך באמת. הכל נמצא בשינוי כל הזמן. אבל אם הכל משתנה לאט וכל פעם קצת, אז קשה לשים לב לזה ונוצרת איזו אשליה של משהו שממשיך כל הזמן. אז הטיעון הזה של כל מה שזמני הוא לא אמיתי הוא מגוחך. ותמיד יש לנו איזה שהן מולקולות במוח שמכתיבות את המצב תודעה שלנו, גם את המצב תודעה שאנחנו מגדירים בתור אמיתי. ככה שגם הטיעון הזה שאם אתה מכניס מולקולה למוח שלך, אז כל מה שאתה חווה כבר לא אמיתי, כאילו אם יש איזה מולקולה שנכנסת למוח, אז היא הופכת את כל מה שאנחנו חווים ללא אמיתי, זה פשוט מגוחך, כי גם ככה תמיד יש לנו מולקולות במוח שגורמות לנו לחשוב ולתפוס את החיים באיזשהו אופן. אם אתה חושב שלהכניס מולקולה למוח גורמת לך לא לראות את המציאות, אז גם המציאות שאתה חווה עכשיו מורכבת מלא מולקולות שזזות במוח. ככה זה עובד באופן טבעי. דופמין, סרוטונין וחבריהם הם מולקולות שמאוד דומות במבנה שלהם למבנה של המולקולות של פסיכדלים. סרוטונין במיוחד. הפסיכדלים עובדים על אותם הקולטנים במוח, שעליהם עובדים דופמין וסרוטונין. והם פשוט יוצרים איזושהי השפעה על האופן שבו אנחנו תופסים את המציאות ומייצרים לעצמנו נקודת מבט ייחודית. אז באותה מידה אפשר גם להחליט לטעון שהמציאות הזאת, הסאחית, היא גם הזיה. גם היא נוצרת תוך כדי שיש לנו במוח כל מיני מולקולות, ומי מחליט איזה קולטנים ואיזה מולקולות מכתיבות את האמת. לפי מה אפשר להחליט? הרי כל מה שיש לנו זה רק מוח עם מולקולות כבר. זה אנחנו שהחלטנו שעושים הפרדה בין המולקולות שמראות את האמת למולקולות שמראות את ההזיה, ומן הסתם זה חלק מנקודת המבט הנוכחית שלנו. אבל גישה הרבה יותר בריאה, הרבה יותר מודעת, הרבה יותר רחבה לסיטואציה הזאת, היא גישה יותר דמוקרטית, שבה כל המצבי תודעה או כל הנקודות מבט שנוצרות, הם אמיתיים באותה המידה וגם הזייתיים באותה המידה. כי כולם מציגים רק נקודת מבט מסוימת, שהיא מטבעה חלקית. בנקודת המבט רואים משהו וגם מפספסים משהו אחר. כמו שדיברנו בסרטון הקודם, כל נקודת מבט מראה איזשהו חלק מהאמת, כולה, כי בכל נקודת מבט אפשר לראות משהו ולפספס משהו אחר, שאפשר לראות אותו מנקודת מבט אחרת. והיכולת לטעום מעוד נקודות מבט הופכת את נקודת המבט הסטנדרטית שלנו ליותר חכמה ומנוסה, כי אנחנו נזכור בסופו של דבר כשנחזור לנקודת המבט הרגילה שלנו את כל הנקודות מבט השונות שהיינו בהן. וזה הערך שיש בלחוות מצבי תודעה מגוונים ולא להיתקע כל החיים רק באחד. לא רק דרך פסיכדלים דרך אגב, אלא גם דרך חוויות ומערכות יחסים וטיולים בעולם וחשיפה לתרבויות שונות. המונח הרחבת תודעה בעיניי מייצג את האינטגרציה הזאת של כמה שיותר נקודות מבט בתוכה. כלומר, ככל שאני מסוגל מתוך נקודת המבט הסטנדרטית שלי, לזכור ולכבד ולתת מקום לכמה שיותר נקודות מבט נוספות, התודעה שלי רחבה יותר. פסיכדלים זה פשוט כלי נורא עוצמתי להרחבת תודעה, או בעיניי אפילו הכי עוצמתי מכל שאר הדרכים בפער. עוד משהו חשוב להגיד זה שאני לא חושב שכל הסמים טובים, ואני לא מתייחס להבחנה שעושים בדרך כלל בין מה שטבעי למה שכימי. הרבה פעמים אומרים, כן, חומרים טבעיים זה מה שגדל מהכדור הארץ, וכמובן שזה טוב לנו. אבל אני חושב שגם חומר טבעי יכול להיות לכם לא בריא. יש המון חומרים טבעיים שהם לא בריאים לנו. טבעי ובריא זה לא בהכרח כאילו מילים נרדפות. כן, גם רעל זה חומר טבעי. המדד שאני פיתחתי עם הזמן כדי להעריך איכות של סם מסוים וכמה הוא טוב עבורי, היא האם החומר הזה פוגע באינטליגנציה שלי במינונים נמוכים או בינוניים. חומר שעושה כל סוג של פגיעה באינטליגנציה, ואני מדבר על איבוד שיקול דעת, שכחה, קושי בלהתבטא, מחשבות מוטרפות, חוסר בהירות מחשבתית. לפעמים זה מרגיש לנו חיובי. כי כשאתה מאבד שיקול דעת, אתה גם נהיה יותר משוחרר ורגוע, וזה נחמד פתאום להיות ככה ולצאת מכל המחסמים המנטליים שבדרך כלל יש לנו באגו. בסופו של דבר, השיקול דעת שלנו זה גם מה שמייצר לנו את המחסמים שלנו, שמייצרים לנו לחץ וחרדה ודיכאון, שמפריעים לנו הרבה פעמים ליהנות מהחיים. ואז חומרים כמו אלכוהול וויד, הם מאוד נפוצים בהשפעה הזאת של לפגוע לך בשיקול דעת,
ואז אתה מרגיש נורא משוחרר ונהנה וקליל, אבל העניין הוא שהפגיעה הזאת באינטליגנציה מעידה על זה, עוד פעם בעיניי, שהסם הוא מפר את האיזון של מערכת העצבים שלכם, הוא פוגע בתפקוד של המוח במקום להעצים אותו. ומן הסתם, כאילו כשפוגעים לך בתפקוד המוחי שלך, יהיה לזה איזשהו יתרון. זאת אומרת, לא יהיה לך דברים לדאוג לגביהם, כמו למשל כלב, לא יודע, האינטליגנציה של כלב היא קצת יותר נמוכה במובנים מסוימים של בן אדם, מה שמייצר לבן אדם יותר מורכבות וקושי ובעיות בחיים. אז מן הסתם אם נטמטם בן אדם לרמה של כלב, יהיה לו קצת קל יותר מכל מיני בחינות. מצד שני, האם עשינו לו דבר טוב? אתם מבינים מה אני אומר? ואיך בכלל הגעתי להפרדה הזאת בין חומרים שהם טובים לאינטליגנציה לחומרים שהם לא טובים לאינטליגנציה? כי עם הזמן ועם ההתנסויות השונות שלי גיליתי שיש חומרים שלא פוגעים בתפקוד הקוגניטיבי שלי, להפך, הם מייעלים אותו. אתה פתאום נהיה הפך לאמפתי יותר, אתה נהיה נוכח יותר, אתה נכנס לפלואו נורא בקלות, אתה מאבד כל מיני מחסומים מנטליים, אבל לא ממקום של פגיעה בשיקול דעת, אלא ממקום של אהבה עצמית גבוהה יותר וקבלה של עצמך. וכאן זה כבר נראה אחרת לגמרי. מצד אחד אפשר פשוט לחרב את כל המנגנון של שיקול הדעת שלך, ואז אתה משתחרר ונראה לך כיף לחיות ואתה מטומטם איזה כמה שעות, או שהמנגנון שיקול דעת שלך משתכלל, והופך להיות מכיל יותר, אוהב יותר, קשוב יותר, ומשם הוא תופס את החיים בפרופורציה. ומהמקום הזה אתה תרגיש שחרור מאוד גדול, כי אתה תבין איזה שטויות זה המחסומים המנטליים שהיו לך, ויהיה לך גם כיף לחיות. רק שבאופציה השנייה לא התפשרת על השיקול דעת שלך. השיקול דעת שלך פשוט הפך למאוזן יותר. סם שעושה דבר כזה עבורך הוא בעיניי, שוב, זה לא מבוסס על שום דבר, אבל בעיניי זה סם שהוא בעל ערך עבורך ספציפית לתהליך איתו. הוא בריא למוח שלך וגורם לו לפעול בצורה טובה יותר, וגם חושף אותך לנקודת מבט שיכולה להיות מאוד חיונית ומלמדת ומרפאת בשבילך. ומה שאני אומר זה שאין קשר לאם החומר טבעי או לא, אלא יש רק משמעות לאפקט שלו עליך במינון נמוך בינוני. על כל אחד ישפיעו סט שונה של חומרים בצורה שפוגעת באינטליגנציה או שמשפרת את האינטליגנציה, אז אין פה איזה כלל מנחה, אני לא הולך להמליץ לכם על שום דבר. גם רוב החומרים האלו לא חוקיים פה גם ככה. דרך אגב, בעיניי חשוב גם לקחת בחשבון את האפטר אפקט. אם אחרי שימוש במינון קטן או בינוני אתה נשאר מדוכא או במצב רוח רע בכללי, זה גם יכול להעיד על זה שהחומר לא היה לך טוב, אפילו אם בזמן השימוש הרגשת טוב. זה בעיניי אותו אפקט כמו סופלי שוקולד. כשאתה אוכל אותו זה טעים וכיף, אבל אחרי זה הבטן הורגת אותך. וזה תלוי בכל אחד, ללמוד לזהות את התכונות האלו בחומרים השונים, וללמוד לזהות אותן כמה שיותר מהר. ולהיעזר רק בחומרים שעוזרים לכם ועושים לכם טוב באמת. בלי להקשיב לטיפים של אף אחד בהקשר הזה. עכשיו נכון, לפעמים אתה פשוט עובר חוויה שמטלטלת אותך, ואז אם את יכולה להשאיר אותך מדוכא לאיזה כמה זמן, ובמקרים כאלה זה די ברור שהאפקט הוא חיובי, למרות שהוא מאתגר. אבל זה מעין אתגר חיובי כזה שאם תעמוד בו, הוא יחזק אותך, הוא ישפר אותך, אתה תצא מזה מחוזק. אבל אני יותר מדבר על סם שאם עשית אותו, היה לך נורא כיף כשעשית אותו, ולא היה לך איזה חוויה מטורפת שאתה צריך לאבד, ואז אתה מוצא את עצמך גמור יום אחרי ומדוכא, למרות שלא עברת איזה חוויה מטלטלת שאתה צריך לאבד או להקל. בעיניי זה אומר שכנראה שהחומר הזה השפיע לא טוב על הגוף שלך, הוא הפר איזשהו איזון מסוים בגוף שלך, והוא פגע בו. וכמובן שכמו כל דבר, כמו גם, לא יודע, אוכל לא בריא שאתה אוכל, בסוף אתה יכול, הגוף שלך מתקן את עצמו, הוא מרפא את עצמו. אבל בעיניי זה לא נכון להמשיך להשתמש בזה באופן כרוני. כמו שלא כדאי לאכול באופן כרוני אוכל שהוא לא בריא. אנשים בכל הענף הרוחני נורא אוהבים להשליך על כל העולם, שמה שעזר להם אישית יעזור גם לכל השאר, אבל בתכלס אין טעות יותר גדולה מזאת. גנטיקה, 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 גנטיקה. גנטיקה הופכת כל אדם למיוחד בפני עצמו ומיוחד בשיטות והדרכים שיעבדו עבורו מבחינה פנימית, בייחוד בכל מה שקשור לחומרים פסיכדליים. וגנטיקה לא הולכת להשתנות עבורכם. אפשר לשנות ביטוי של גנים, אבל אתם לא תשנו את הגנים שלכם עצמם. אז תמיד תחפשו התאמה אישית בהרגשה שלכם, באיך שהגוף שלכם מרגיש ביחס לחומר הזה. תחפשו את כל הסימנים האלו של האם זה הופך את הגוף שלכם לחלש וחולה יותר ומדוכא יותר, או שדווקא זה מעצים אתכם והופך אתכם לשמחים יותר ועם יותר מוטיבציה ועם יותר אהבה לחיים. וכשמשהו מתאים לכם ואתם מוצאים מה שמסקרן אתכם וכיף לכם לעשות אותו והוא גורם לכם באמת להרגיש טוב יותר, גם לפני וגם אחרי,
ועוד פעם, הכל נעשה באופן מאוזן ולא בשימוש שהוא כרוני, אז מצוין, אז תשתמשו בזה מדי פעם. עכשיו, ברור שיש גם פחדים וקשיים בדרך, אבל צריך ללמוד להבדיל בין הפחדים והקשיים לבין סתם תחושה של מועקה ותסכול מזה שהתרגול שאתם עושים לא באמת עוזר לכם. זה מה שאני לא יכול לעשות עבורכם. אני מציע לכם פשוט להתנסות הרבה, ולתקופות ניסיון לא של יום-יומיים, ואז לאט לאט להשוות חוויות וללמוד את עצמכם יותר לעומק. בסוף מגלים מה מתאים ומה לא, ומשתפרים בלזהות מה מתאים לכם מהר יותר. המחיר הוא שבדרך אתם לפעמים אולי תבזבזו לעצמכם את הזמן, ואולי קצת תעברו חוויות לא נעימות, אבל בסוף אם אתם זהירים, הדבר הזה יכול לקרות בסך הכל באופן שיתרום לכם עם הזמן. זאת אומרת, עם הזמן אתם באמת תבינו את עצמכם יותר טוב, ותדייקו את עצמכם. אז זהו, עד כאן סדרת הסרטונים שלי על פסיכדלים. אני מקווה שעכשיו אתם מבינים את העולם הזה של פסיכדלים ואת המשמעות והערך שלו, החינוכי, יותר טוב, אתם מבינים יותר טוב איך להתנהל עם זה בגדול. בגישה שלי, פסיכדלים היו ונשארו הכלי הרוחני הכי אפקטיבי, למרות כל מה שאומרים עליהם, ומעולם לא חוויתי איזושהי התמכרות לאף אחד מהם. עם זאת, זה לא אומר שאי אפשר להתמכר אליהם ושהם לא מסוכנים. כי הם מסוכנים מאוד בדיוק מהסיבה שהם אפקטיביים מאוד. אז מה שאני מציע לכם גם קודם כל זה ללמוד עליהם המון, ועל איך להשתמש בכל חומר שתרצו לנסות, ואיפה אפשר להשתמש בו. תקראו המון על חוויות של אנשים אחרים, אפשר ללמוד מהם מלא. ממש, תראו את המגוון של החוויות שיכולות לקרות. תשמעו הרצאות, תאספו טיפים, תכינו את עצמכם למקרה שבו משהו לא ילך לכם בטריפ. תדעו שיש לכם מישהו לפנות אליו, מישהו שיכול לעזור לכם. משהו שאתם יכולים לעשות עם עצמכם, אולי אפילו איזה סרטון, יש המון סרטונים ביוטיוב שנוצרו כזה, כדי פשוט לתמוך באנשים ברגע שהם חווים טריפ רע. אז תהיו מוכנים עם כל הדברים האלו מראש, תהיו חכמים. כמו שאומרים להיות חכמים בשמש, תהיו חכמים בטריפ. ממש ככה. תמצאו מישהו שאתם סומכים עליו, שיוכל לשמור עליכם במהלך טריפים. אולי תלכו לריטריטים מיוחדים, שם יש אנשים שממש מקצוענים, וממש למדו את התחום של איך לעזור לבן אדם בזמן טריפ רע, להתמודד עם זה ולאבד את החוויה הזאת בכללי אחר כך. יש המון אתרים באינטרנט שמדברים על זה. אבל אם לא, ואתם עושים את זה איפשהו בארץ, ואתם פשוט עושים את זה בעצמכם, אז תדאגו למצוא איזה בן אדם שיכול להיות איתכם שם, או לפחות מי שאתם יכולים לפנות אליו, במידת הצורך, ואתם סומכים עליו, שהוא יבוא לעזור לכם והוא לא ישפוט אתכם. וזהו, זה בגדול הטיפים שלי, ממש ממש בגדול, יש עוד המון טיפים, זה עולם שלם, אבל מרגיש לי שבאינטרנט כבר יש מספיק מידע על זה, רציתי לתת את ה-10 סנט שלי שעוד לא מרגיש לי שנאמרו כל כך באינטרנט. זהו, אל תשכחו ליהנות גם בין היתר. זה לא רק עבודה קשה וסיזיפית וזה, זה יכול להיות גם הנאה ואסקפיזם, ופשוט כיף טהור. וזהו, אם מצאתם את עצמכם מתחברים לתוכן, ואשכרה מקשיבים עד הסוף, ושזה מעניין אתכם, אז אני מזמין אתכם לעקוב אחריי בעוד דרכים כדי לגלות עוד תוכן שיצרתי ואצור בהמשך. יש לי את עמוד הפייסבוק שלי, הפסיכוסוף, לשם אני מעלה פוסטים לפעמים, מעלה גם דברים שפרסמתי בעבר, אפשר שם גם לכתוב לי, אני מבטיח לענות. יש את ערוץ היוטיוב שלי כמובן, אתם מוזמנים להירשם, להגיב, לעשות לייק לסרטון, לשתף אותו עם חברה שאולי זה יכול לעניין גם אותם, זה יעזור לי מאוד להגיע לעוד אנשים. ויש לי גם את קבוצת הפייסבוק רוחניות לא קונבנציונלית, שם אני מנסה לאגד אנשים סביב הרעיון הזה של לתרגל רוחניות באופן שהוא לא מוכתב על ידי שום זרם כזה או אחר, או חוקים כאלה ואחרים, אלא באופן שיותר מעודד ניסוי וטעייה, ולהסכים שלא להסכים, ושכל אחד ינסה את הדרכים שלו והדברים שלו, בשביל באמת לגלות מה עובד בשבילי, לא מה עובד בשביל כולם. אם זה מה שאתם מתחברים אליו, מוזמנים גם להצטרף לקבוצה הזאת, אני אשאיר לכל הדברים האלו לינקים בתיאור של הסרטון, ונתראה בסרטון הבא.